איך מחזירים לתלם עשרות בני נוער מהחינוך הדתי שנפלטו אל רחובות הערים? איתי דודי מספר על פתרון יצירתי במיוחד, רבי על גלגלים. ברוכים הבאים לחדר המנהל. מאחורי המנהל יושבים התלמידים, וכל ישיבת לך לך ארוזה בנגרר מאחור. לא מבזבזים רגע בבית הספר. הנסיעה מוקדשת לשיעור תנ"ך והנושא 10 הדיברות. Ramses, Egypt shall be yours. פעמיים בשבוע לוקח הרב סמסון את תלמידיו, פליטי מערכת החינוך הרגילה, ללמוד בטבע. יש סוג אחד של נושרים שהם לא יכולים לשבת בתוך מבנה של בית ספר. רק הכניסה למבנה של בית ספר גורם להם דיכאון, והם לא יכולים ללמוד. אלו אנשים שבגלל שהם נשרו מהמסגרת הנורמטיבית, הם הפסיקו להאמין בעצמם. וגם כשנמצאים בשטח, יש עוד יותר בעיות של קשב וריכוז, וצריכים להפעיל ריכוז, לא משמעת. אז כולם בעניינים. אתם מחפשים, מה מעכב בן אדם להגיע לירושלים? כיכר ציון בירושלים היא נקודת מפגש לנוער דתי שנפלט מהמסגרות הרגילות. המפגש לא רק חברתי, אלא גם עם סמים ואלכוהול שמציע הרחוב. יש איזה משפט, הבטלה מביאה לידי חטא. בעיקר הם ערך חמישי ומוצ"ש. באים לכאן, מסתובבים, מדברים, מעשנים. נוער מנסה, נכון? לפעמים נופלים, אבל זה נוער, אין מה לעשות. הרחק מהפיתויים, באוויר הצח, הילדים אחראים לכל תהליך ההקמה של בית הספר. שוקי, בוא, נשב קצת. מה אתם עושים? בונים כיתה. בונים כיתה? כן. מה מיוחד פה? מה כיף בלבוא וללמוד בשטח? זה מעורר השראה כזה, נכון? אתה רואה נוף, וזה עוזר ללמוד. בית ספר שלמדתי בכיתה ט'-י', אז לא הצלחתי ללמוד, ואז הם אמרו לי, אנחנו לא יכולים להשתנות בשבילך, אתה צריך או שאתה משתנה או שאתה עוזב. אז לא יכולתי להשתנות, אז עזבתי. אני רוצה לתת לכם הנחיה. כמעט כל אחד פה הוא בן אדם שהוא מרד מתוך המסגרת הנורמטיבית, ובכלל, לא שייך בכלל להפעיל משמעת על החברה האלו, זה רק בטוב. זה נראה מאוד נחמד, מצטלם מאוד טוב, אבל השאלה אם זה גם רציני. אלו תלמידים שהם רוצים תעודת בגרות, הם רוצים בגרות מלאה, ואנחנו מציעים להם תעודת בגרות מלאה עם לימודים מלאים. ישעיהו מהם אנחנו צריכים? ישעיהו מהם. בזכות האמונה בנצר, אלון ועוד עשרות נערים שיכלו להיפגע מסכנות הרחוב, הרב סמסון פרץ דרך חדשה, שם אותם על המסלול הנכון להצלחה.